שלום דוקטור, תודה שקיבלת אותי בהתראה כל כך קצרה. אני ממש סובל, לוקח משככי כאבים סביב השעון בלי שום הקלה. רציתי שיתנו לי אנטיביוטיקה, אבל דוקטור ניב שטיפל בי עד עכשיו מסרב לרשום. אז החלטתי להפסיק טיפול אצלו ולעבור לרופא אחר. אני לא בטוחה שדוקטור ניב טיפל במטופל הזה כמו שצריך. נראה לי שאני צריכה לשקף את זה למטופל, ולשכנע אותו להישאר אצלי, ואני כבר אשלים את הטיפול. תראה דוב, הבדיקות שביצעתי כעת מדגימות שיש לך אששת נרחבת בתוכנת התחתונה, וזה מקור הכאב. אני רואה גם שהייתה לך סתימה שנשברה. דוקטור ניב ביצע את הטיפול הזה? אני ממש לא זוכר. הסתימה הזאת בפה שלי עוד מלפני החתונה. הכאבים בלתי נסבלים. מתי אפשר לעקור את השן הזאת? אני מבינה, אבל הצילום מדגים שאין צורך לבצע עקירה, וניתן להשאיר את השן ולבצע טיפול שורש. אני מבין, אבל אני רוצה לסיים עם זה כבר. הכאבים באמת בלתי נסבלים. אני מאשר לך לבצע את הטיפול הזה ומבטיח לך שלא יהיו לי שום טענות כלפייך. אתה תהיה מוכן לאשר לי את זה בכתב? אני לא מוכן לחתום על כלום. אפשר להתחיל כבר בטיפול? אני ממש סובל. אנחנו נתחיל עכשיו טיפול בשן שמציקה לך. אבל חשוב שתדע שצריך לטפל בשיניים נוספות. למשל, שן 46. אני אכיל לך תוכנית טיפול מסודרת ומשם נתקדם. אופס, נשבר לי הבוצר. אני חייבת להוציא אותו כמה שיותר מהר לפני שדוב ישים לב. דוב, אני צריכה להתקן אותך שנשבר פוצר במהלך הטיפול. ניסיתי להוציא אותו, אבל לא הצלחתי. זה קורה לפעמים, אבל חייבים לטפל בו. מה שצריך לעשות עכשיו זה לפנות למומחה לטיפולי שורש. אני יכולה להמליץ לך על קולגה שלי ולסייע לך לתאם מועד קרוב כדי שלא תסבול בינתיים. אני לא מאמין, איך זה קרה? תגידי לי, אני יכול להיחנק מזה? זה יכול לצפצף בעגלה עם התחות? מה פתאום? אין לך מה לדאוג. אני רואה שפנית לדוקטור שורש והוא הצליח לשלוף את הפוצר ולהשלים את הטיפול. איך אתה מרגיש? מרגיש מצוין. הכאבים חלפו. אתה זוכר שבביקור האחרון שלך אצלי נתתי לך תוכנית טיפול? אז היום נתחיל אותה ונעקור שתי שיניים. רגע, אני רואה שלא דיברנו על חלופות הטיפול ולא חתמת על טופס הסכמה לביצוע העקירה. בוא נשב כמה דקות ונדבר על הדברים. חשוב שתקבל החלטה נכונה כשכל המידע מצוי בפניך. שלום, אני אשתו של דוב. בעלי מטופל של דוקטור הששת, הוא ביקש שיבוא לקחת את הצילומים שבוצעו לו במסגרת הטיפול. צר לי, יקירה. עלייך לבקש מבעלך לחתום על ליפוי כוח כתב ויתור על סודיות, ואז נוכל להתייחס לפנייה.